הים הוא לא פח אשפה, יש עולם שלם מתחת למים. הים הוא הבית של הדגים, ועל הבית אנחנו שומרים נקי. נכון ילדים? מה שזורקים לחוף לא באמת נעלם. אולי זה חד פעמי, אבל זה נשאר לנצח. אנחנו יכולים לשנות את זה יחד. אל תזרקו פלסטיק בחוף, תאספו, תמחזרו, זה הופך אתכם לגיבורים של הטבע. הבחירה שלנו קובעת איך ייראה המחר. אני בוחר נכון, אני בוחר עולם נקי. העולם שלנו אחרית שלנו.